איך מתמודדים עם תחרות? איך להיות הטוב ביותר ומה עושים כשיש טובים ממך בתחומך? אז כדי להיות טובים יותר, אתם צריכים לעשות עבודה טובה יותר. כלומר, לפתח מוצרים ושירותים טובים יותר מאשר מה שהמתחרים שלכם מציעים. אבל יש רמה גבוהה יותר. אתם יכולים להפוך את התחרות ללא רלוונטית, אם אתם תציעו ללקוחות שלכם פתרון שאף אחד לא מציע. תחשבו למשל על האייפון. כשסטיב ג'ובס הוציא אותו לאור, לא היה דבר כזה. ולכן הוא ניצח את התחרות. ניצח, כיסח להם את הצורה, השאיר למתחרים אבק. כי אף אחד לא חשב על זה קודם. וזו הרמה הגבוהה יותר. אם אתם רוצים לא רק לנצח את התחרות, אלא להפוך אותה ללא רלוונטית, אתם חייבים לפתח פתרון ייחודי שרק אתם מציעים. וכן, ברור שיבוא היום שבו יחכו אתכם. ולכן, אתם תמיד צריכים לחשוב על הצעד הבא, וברגע שהם יחכו אתכם, אתם תוציאו את הדבר הבא ותמיד יהיו מספר אחד בשוק שלכם. איך היית ממליץ לשלב בין עסק ללימודים? אז אני לא יודע אם אתה מדבר על לימודים בבית ספר, או לימודי מקצוע, או לימודים באקדמיה, או לא יודע מה, אבל אני אקח את זה לנקודה מאוד מאוד חשובה שחשוב לי להעביר לכם. הרבה מאוד אנשים פועלים בגישת הקודם אני אלמד ואז אני אעשה. אם אני לא אלמד, אני לא יודע מה לעשות, לא יהיה לי את הביטחון, ולכן הם פשוט לומדים ולומדים ולומדים, ואז הם מגלים שיש להם עוד מלא ללמוד, אז הם ממשיכים ללמוד וללמוד וללמוד, והם אף פעם לא עושים. מה שנקרא תסמונת הסטודנט הנצחי. אלה בדיוק האנשים שהקיר שלהם מפוצץ בתעודות, אבל חשבון הבנק שלהם צועק הצילו. אתם חייבים לפעול בגישה אחרת לחלוטין, למען האמת גישה הפוכה כדי להצליח, קודם לעשות ואז ללמוד. אני אתן לכם דוגמה בזמן המועט שיש לי. קחו אנשי מחירות, אתם רוצים ללמוד למכור, אתם יכולים לעשות מלא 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 קורסים, אבל לא תעשו שיחת מחירה אחת, ורק אז תתחילו באמת לעשות שיחות ותבינו שבכלל יש פער עצום בין מה שלמדתם למה שאתם עושים. להבדיל, תמצאו עבודה במחירות, תתחילו לעשות שיחות, תקבלו חניכה מעולה, תלמדו תוך כדי, תצליחו הרבה יותר מהר. קודם כל לעשות ואז ללמוד.